לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא עולה. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש ממולא. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. זה חיים, זה כדורגל. כל נגיחה שלו פגז מברטר ברשת. כל על הרגל המסיימת. לא, ימני. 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 כל מסירה סרגל. ואיפה הסיום האישי? כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלו פגז מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום הזה? אתה תהיה שחקן כדורסל. תהיה על המפה, מבטיח. תקיף את המטבח. יופי. אתה תהיה ברקוביץ'. כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד? היה בקושי 1.80 מטר.